פרשת השבוע, פרשת תולדות. בפרשתנו מסופר בנוגע לברכות שנתן יצחק אבינו ליעקב. והתורה מתארת באריכות איך שרבקה אמנו אומרת לבנה יעקב ללבוש את אורות גדיי העיזים של בנה עשיו, ולאחר מכן היא נותנת את המתמים ואת הלחם שהיא הכינה ליעקב בנה שיגיש ליצחק אבינו. יעקב מגיע אל יצחק, יעקב מגיע אל יצחק, והוא אומר לו שהוא הכין לו מתמים כפי שהתורה מספרת. ויאמר יצחק אל בנו, מה זה מיהרת למצוא בני? ויאמר כי יקרא השם אלוקיך לפניי. ויאמר יצחק ליעקב, קשנה והמושכה בני, אתה זה בני עשיו אם לא? יעקב ניגש אל עשיו, ויצחק אומר, הכל כל יעקב הידיים ידי עשיו, כי ידיו הרי היו שעירות בעזרת מה שאמו נתנה לו את גדיי העיזים. ויאמר הגיש עלי ואוכל המצאת בני, ויגש לו ויוכל ויבא לו יין וישת. ויאמר אליו יצחק, אביו קשנה ושקה לי בני. ויגש וישק לו, וירח את ריח בגדיו ויברכהו. ויאמר ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. ולאחר מכן הוא מברך אותו בברכות, וייתן לך אלוקים וכולי. התורה מציינת כאן שיצחק מבקש את יעקב, ושקע לי בני. לאחר מכן הוא מריח את ריח בגדיו, והוא אומר, ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. ואז הוא מברך אותו. רש"י, מיד בפירושו על התורה, שואל, איך הריח יצחק ריח טוב בבגדים של יעקב? הרי זה היו אורות גדיי העיזים, בלשון רש"י, והלא אין ריח רע יותר משטף העיזים, אלא מלמד שנכנסה אמו רוח גן עדן. מה הכוונה כריח שדה אשר ברכו השם? שנתן בו ריח טוב, וזהו שדה תפוחים. כך דרשו חכמינו, רבותינו זיכרונם לברכה. בפשטות הכוונה שהוא הריח ריח טוב. רש"י אומר שחכמינו אומרים שזה ריח גן עדן, וזה ריח טוב כשדה תפוחים, שיש לו ריח טוב, זה לפי דרשת חז"ל. ואז הוא מברך אותו את הברכות הנפלאות. על איזה תפוחים מתכוונים? יש בגן עדן תפוחים? בכלל, על איזה גן עדן מדברים? מדברים על גן עדן שנמצא בעולם העליון? הגן עדן של העולם העליון יש בו תפוחים? ולמי הוא אומר, ראה ריח בני, ראה? האבן עזרא אומר שיצחק אמר אל ליבו, ראה, כוונה לומר ראייה בלב, כפי שקראנו בקהלת, דיברתי אני עם ליבי. הוא אומר לעצמו, יש מפרשים שהוא אמר אליו, הוא אמר ליעקב, אני רואה שנודף ממך ריח כריח של שדה תפוחים. תרגום יונתן אומר שהוא הריח ריח של קטורת של פסמים שעתידים להקריב בבית המקדש. בית המקדש נקרא כמה פעמים בשם שדה. יש בדברי חז"ל שהסיפור הזה של ברכת יצחק ליעקב היה בחודש ניסן, ולפי דברי הזוהר זה היה בליל הסדר,
שאז בחודש ניסן מלבלבים האילנות, ובמילא יש ריח טוב, אז הוא אומר לו, אני מרגיש ריח טוב. התוספות במסכת תענית אומר שהכוונה כאן תפוחים, הכוונה אתרוגים. והבגד שהלבישה רבקה את יעקב, זה היה בגד של אדם הראשון. והריח שהריח יצחק בבגד, הוא הריח ריח של אתרוגים. לפי הדעה שעץ הדעת היה מאתרוגים. על כל פנים, עלינו להבין מה היה כאן בפשוטו של מקרא. בוודאי שיש כאן איזה עניין רוחני שיצחק מרגיש מתי שיעקב נכנס אליו. הרי יצחק אבינו באותו שעה היה סומה, הוא לא יכל לראות אותו. לכן הוא ביקש שיגש אליו, ימשש אותו, שינשק אותו. ולאחר מכן הוא אומר, ראה, אני רואה שיש כאן ריח מיוחד. גן עדן נמצא בעולם העליון. איך יכול להיות שנכנס איתו ריח של גן עדן? האם גן עדן זה משהו רוחני בלבד, שנמצא בעולם העליון בלבד, או שגן עדן בעצם זו מציאות רוחנית שיכולה להיות אצל כל אחד מאיתנו? אצל אדם הראשון, כפי שלמדנו בפרשת בראשית, גן עדן היה במקום מסוים בעולם הזה, ליד נהר פרת, איך שהתורה מתארת. איפה זה נמצא היום, אותו גן עדן? והאם הגן עדן שהיה אצל אדם הראשון ליד נהר פרת, למד בית מעלות מירושלים, כך כתוב במדרש, האם הגן עדן הזה קפץ והגיע עכשיו ליצחק ויעקב בהיותם בארץ ישראל? מה זה גן עדן? גן עדן שאנחנו מדברים היום, מדברים שלאחר שהנשמה סיימה את השליחות שלה כאן בעולם הזה, היא מגיעה לגן עדן. גן עדן בעולם היצירה, גן עדן בעולם הבריאה, יש כמה דרגות רוחניות גן עדן שזה עולם הנשמות. על איזה גן עדן מדברים כאן? הדברים האלו יובנו בהקדימה שלמדנו בספר התניא. אדמור הזקן כותב איגרת לתלמידיו לאחר פטירת רבי מנחם מנדל מאור הדוק, שנקרא גם רבי מנחם מנדל מויטפסק, שאדמור הזקן היה תלמידו במשך זמן. לאחר מכן הוא עלה לארץ הקודש והיה גר בטבריה, מנוחתו כבוד בעיר הקודש טבריה. ובספר התניא יש כמה איגרות שאדמור הזקן בא לנחם את החסידים על פטירת הרב הגאון המפורסם, איש אלוקים וכולי, מורנו הרב ורבינו רבי מנחם מנדל לנשמתו עדן. אדמור הזקן מבאר לחסידים איך גם היום הם יכולים בעצם להתקשר ולהתחבר עם הצדיק שנמצא בגן עדן. אצטט את לשונו. זהו שכתוב בזוהר הקדוש, דצדיקא דאיפטר, צדיק שנפטר, נמצא אשתכח בכול העלמין יתר מבחיי, הוא נמצא בכל העולמות יותר מחייו. דהיינו, שגם בזה העולם המעשה, גם בעולם שלנו, לאחר שהנשמה עזבה את הגוף ועלתה לעולמות הרוחניים, הוא נמצא כאן ביתר שאת. שאלת השאלה, הרי אין לו גוף גשמי, ולא רואים אותו. אז איך יכול להיות שהוא נמצא, השתכח יתיר, הוא נמצא בעולם הזה יותר ממה שהוא היה לפני זה? מבאר אדמור הזקן, כי המעשה
שעושים החסידים בעולם הזה, כרגע, בהמשך למה שהצדיק לימד אותם, זה גידולי גידולים ממה שהצדיק הניח בעולם הזה. מאור זרוע לצדיק בשדה אשר ברכו השם. ההשפעה של הצדיק כאן בעולם הזה נמשל לזרע שנזרע בארץ. שזרע נזרע בארץ הוא נרכב, אבל מכוחו ובהשפעתו גדלים גידולים שהם הרבה יותר מהזרע שנזרע בארץ. גם ממה שהצדיק זרע כאן בעולם הזה, כנאמר בפרשתנו, בשדה אשר ברכו השם, מזה נהיה גידולי גידולים. כלומר, יש מציאות גשמית של הארץ הגשמית, שכאן הצדיק זרע ביותו בעולם הזה, וממה שהוא זרע כאן בעולם הזה, ממשיך להיות גידולים גם בעולם הזה וגם בעולמות עליונים. כי העולם הזה זה העולם שעליו עומדים עולמות העליונים, והשדה של עולם הזה קשור עם השדה הרוחני של העולמות העליונים, גן עדן התחתון וגן עדן העליון, והמעשים של הצדיק הם נצחיים, כי כל מעשה הוא מעשה נצחי שלא נעזב לעולם. כי כל דבר שבקדושה, כל דבר טוב שיהודי עשה בעולם, אין אפשרות שהוא יעקר ויאבד מעולם הזה. כפי שמבואר בתניה מספרי קבלה, שכל דבר שבקדושה הוא רק מתעלה למקום יותר גבוה. כי ברגע שאדם עשה בעולם הזה דבר חיובי, הדבר הזה נצחי לעולם ועד. והמציאות שאנחנו רואים בעולם, אנחנו נמצאים בעולם שהוא אטום, ולא רואים את הפעולה הרוחנית שנוצרה בעקבות אותו מעשה חיובי. אנחנו רואים דברים שנתפסים בעין, באוזן, ביד, אבל דבר אמיתי שבאמת נמצא במהות של העולם לא יכול להיעקר. כל דבר רוחני, וכל שכן דבר אלוקי, הוא נמצא כאן בעולם הזה, והוא נמצא בכל עולם שמכיר במהות של דברים רוחניים. מה הכוונה הימצאות של דבר? האם הימצאות של דבר הכוונה לומר שאני רואה אותו, שאני שומע אותו, שאני מרים אותו, זה נקרא שהדבר נמצא, או הימצאות של דבר תלוי במהות הדבר? כלומר, רעיון שכלי, 2 + 2 = 4, אי אפשר להחזיק את זה ביד, כי זה הרי רעיון שכלי. רעיון שכלי נמצא לא בחושים גשמיים, לא תופסים אותו ביד ולא מרימים אותו, אבל כל אחד מבין שהוא נמצא. אדם אוהב את חברו, מחבב את חברו. אהבה והחיבה זה לא דבר שנמצא על המשקל. אפשר לפעמים לראות ביטוי של זה שהוא נותן לו יד, שהוא מחבק אותו, אבל המושג של אהבה לא קשור עם חושים גשמיים. זה רגש פנימי וחיבור אמיתי שבין אדם לחברו. אם נשאל ילד מה זה נקרא מציאות, הילד יאמר, אם יש לו רכב, משחק, בובה, שהוא מחזיק אותה, הוא מרים אותה, הוא מרגיש שזה נמצא. כשאנחנו מסתכלים על דברים, אנחנו לא מודדים אם הדבר הוא בעל משקל גשמי. יש ערך רוחני לדבר, ולפי זה הוא נמדד. גם המחאה בנקאית, הערך שלה זה פחות משווה פרוטה. אם יש כיסוי בבנק, יש איזה ערך לאותו המחאה. כלומר שאנחנו מודדים את הפיסת נייר לפי השווי הפנימי ולפי הכיסוי שיש. ולכסף יש משמעות, כי באמצעותו אפשר להשיג דברים יותר בעלי ערך. כלומר, המושג מציאות אצל אדם שהוא מוגבל, מציאות קשורה עם משקל ועם עיניים ואוזניים. אצל האדם שהוא יותר פנימי,
מציאות נמדדת במהות של הדברים. כמה שאדם יותר אמיתי ויותר פנימי, הוא מודד את המציאות לא לפי העין והאוזן, אלא לפי המשמעות של האמת של המציאות. ערך של דבר לא נמדד אך ורק בידיים וברגליים. הערך של הדבר נמדד במשמעות הפנימית של הדבר. שאדם מפתח איזה רעיון, סטארט-אפ. הרעיון הרי הוא רעיון שכלי, והרעיון הזה מוביל לאחר מכן לכל מיני פטנטים שנמדדים גם בעולם המעשה. אבל בעצם הרעיון שעומד הוא רעיון שכלי רוחני. מה יותר משמעותי, מה יותר אמיתי, מה הסיבה לאותם תוצאות וביטויים גשמיים? הרעיון השכלי שהתגלה כאן. כלומר, שאנחנו מדברים על מציאות, צריך לשאול מהי מציאות. דומם, צומח, חי, מדבר, אדם, ידיים, רגליים, גוף, גידים, עורקים, נפש שכלית, נפש אלוקית וכן הלאה. וכך המציאות עולה ממקום למקום, וכמה שאדם מבין יותר את הדברים, הוא יודע להגדיר מהי באמת מציאות אמיתית. מה נחשב חסר ערך ומה נחשב מציאות אמיתית. המציאות האמיתית והבלעדית זה רק בורא העולם, כי הוא מציאות אמיתית שלא תלויה באף אחד, היא מציאות נצחית וקיימת לעד. כל דבר שיותר קרוב לעולם הרוחני ולעולם האמיתי, הוא יותר נחשב כמציאות. דוגמה, בארץ יש כוח הצומח הרוחני. כוח הצומח הרוחני שנמצא בארץ, הוא נראה בעין? אפשר להצביע עליו? אדמת מדבר לא מצמיחה. אדמה רגילה, עם תנאים נוחים, מצמיחה. כלומר, החלק של האדמה הוא אדמה. מה מצמיח? כוח הצומח הרוחני שנמצא בתוך האדמה. כוח הצומח הרוחני, אפשר לראות אותו? לא. הוא נמצא ברור באדמה? כן. הוא נמצא רק באדמה ורק בסוגי אדמות מסוימות, ולא נמצא בחתיכת עץ, ולא נמצא באוויר, ולא נמצא במים? כן. כוח הצומח נמצא אך ורק באדמה. הוא גשמי? לא. הוא נקרא רוחני שבגשמי. הוא כוח רוחני שנמצא בתוך המקום הגשמי. כולנו יודעים ברור איכן הוא נמצא, נמצא במקום מסוים. לא רואים אותו, אבל את הפעולות של הכוח הרוחני רואים. והראיה שרק כאן צומח דברים, לא צומח דברים במקומות אחרים, מכיוון שכאן יש כוח הרוחני. זה נקרא רוחני שבגשמי. רוחני שנמצא באותו מקום גשמי. הוא נמצא באותו מקום, אבל באותו מקום נמצאים כוחות רוחניים. דוגמה נוספת. יש דם, הדם זורם בעורקים של האדם. הדם זה דבר גשמי. אבל דם לבד לא מחיה את האדם. כי האדם הוא הנפש. בתוך הדם יש עדים רוחניים שנקראים גם כדוריות לבנות, אדומות, שרואים אותם לא שמסתכלים על דם, רק במעבדה אפשר לראות את זה. וזה כוח רוחני שנמצא בתוך הדם, שהוא בעצם מחיה את האדם. כי אם לא עלינו אין נפש, אז גם אם תזרים דם ותכניס דם לעורקים, זה לא יעזור. צריך שיש כאן, שיש אצל האדם נפש רוחנית, שהיא לא רואים אותה בדם ולא רואים אותה בגידים ובעורקים, שהנפש הרוחנית נמצאת, אז המחזור הדם שיוצא מהלב לכל האיברים כולם, נותן חיות לאדם. כלומר, החיות שנמצאת בדם וחיות הנפש שנמצאת, זה לא דבר גשמי, אבל זה חלק רוחני שנמצא בתוך דבר גשמי. הוא נמצא במקום מסוים. הנפש לא נמצאת בדומם או בצומח. הנפש של האדם נמצאת בתוכו. והעידים שנמצאים בדם, הדם הוא הנפש, זה רוחני שבגשמי.
כלומר יש דברים שהם אלוקיים לחלוטין, יש דברים גשמיים לחלוטין, ובתוך הדברים הגשמיים מסתתר כוחות רוחניים שהם רוחני שבגשמי. אין להם את ההגבלה של דבר גשמי, אבל הם נמצאים בתוך מקום גשמי, אבל בתוך זה יש כוח רוחני. גן עדן שהיה אצל אדם הראשון, זה היה מקום רוחני שבגשמי. זה היה במקום גשמי בעולם הזה, אבל במקום הזה, כדי להכיר שזה גן עדן, אתה צריך להיות עם לבושים זקים ועדינים כדי לחוש שזה גן עדן. כמו שלראות מה שקורה בתוך הדם של האדם, צריכים משקפיים במעבדה מיוחדת כדי לראות מה יש. אנחנו רואים דם. יש סוגים שונים בדם, ובתוך כל דם יש כל כך הרבה מרכיבים שעושים בדיקת דם, את המרכיב הזה ואת המרכיב הזה וכך וכך, שאדם רואה זה נראה אותו צבע. אבל יש המון כוחות רוחניים, עשרות כוחות רוחניים, שמסתתרים באותו דבר שנראה לגבינו אחיד. אבל זה נמצא דווקא בדם, ואצל כל אחד זה נמצא באופן שונה. הכוונה בכל הדוגמאות הללו להראות שיש מושג של רוחני שנמצא בתוך דבר גשמי, והוא נמצא באופן מוחלט וברור, ואפשר להכיר אותו. אבל כדי להכיר אותו צריך כלים מיוחדים ומקום מיוחד כדי להכיר את הכוח הרוחני שבגשמי. גן עדן שהיה אצל אדם הראשון, זה היה מקום גשמי בעולם הזה. ובתוך המקום הזה, אדם הראשון שהיה עם גוף זך לחלוטין, כדברי חכמינו שהיה מכה גלגל חמה, הגוף של אדם הראשון היה כזה זך, שהוא יכל לסנבר ולהקות את גלגל חמה, כזה גוף זך שהיה מאיר. אדם הראשון שהיה במקום של גן עדן, איפה שהוא נמצא ליד נער פרט, שהוא היה באותו מקום, הוא הרגיש וראה וחש את אותם דברים אלוקיים רוחניים שיש בגן עדן. כי בעצם גן עדן זה מצב רוחני שנמצא במקום גשמי מסוים. חסידים קוראים לחדר של הרבה גן עדן העליון, ולחדר הכניסה שמתכוננים להיכנס ליחידות לרבה חסידים קוראים גן עדן התחתון. מה כוונת הדברים? כוונת הדברים שאדם נמצא בדלת אמות של צדיק, יש שם שולחן ויש כיסא ויש שם ארון ספרים. בחיצוניות זה נראה חדר גשמי כמו כל חדר, ובאמת זה חדר גשמי. אבל כל אדם שמכין את עצמו להיכנס לצדיק, לרבה, לנשמה כללית, נשמה מעולם האצילות, שנמצאת כאן רגליים על הקרקע, אבל בעצם ליבו, רוחו, גופו, נשמתו, החושים שלו, נמצאים בעצם בעולם העליון, איש האלוקים, מחציו ולמעלה אלוקים, שאדם נכנס בהכנה ראויה, הוא מרגיש וחש שהוא נמצא בגן עדן. הוא נמצא במקום כזה שהחלק הרוחני והאלוקי נהיה אצלו מוחלט, ונהיה אצלו בהכרה ברורה שזו האמת, מה שהוא נמצא במקום אחר, הוא לא מרגיש את זה. אבל כאן, לאחר שהוא הכין את עצמו, ואמר תהילים, וזיחך את עצמו, כל אחד לפי ההכנה שלו, לפום שיעור הדילי, היו חסידים שהכינו את עצמם שנים להיכנס לצדיק ליחידות, כדי שיוכלו לחוש באמת את אותו קשר נפשי של גילוי הנשמה במקום גשמי בעולם הזה. זה נקרא בשם גן עדן העליון. והחדר שמתכוננים לזה, שאומרים תהילים בדביקות, היו צמים לפני זה וכולי, זה היה גם כבר תחושה שעולם הזה כבר לא מה שאני רואה בחוץ. כבוד, אכילה ושתייה, מעמד חברתי, מה אומרים עליי, מה חושבים עליי. הוא כבר נמצא במקום אחר לגמרי. עוד לפני שהוא נכנס לצדיק, הוא כבר עובר לעולם יותר רוחני, שהמציאות משתנה. לא עולה בדעתו לספר לצדיק מאיזה שטות, מכיוון שלכתחילה הוא נמצא בעולם רוחני, הוא מכין את עצמו. תשאל אותו, אז מה כרגע המציאות לגביך? הביזנס שלך?
הבית שלך, הדברים הגשמיים, פתאום. עכשיו המציאות שלו זה מציאות אחרת לגמרי, הוא חושב על דברים אחרים לחלוטין, הוא על זה רוצה לדבר, וזה מה שכרגע מציק לו, זה מה שהוא מרגיש ולכאן הוא רוצה להגיע. המציאות השתנתה. הוא נמצא אבל במקום גשמי בעולם הזה. נכון, זה מקום גשמי בעולם הזה שהצדיק משרה באותו אווירה, שכל הדברים הגשמיים שנמצאים באותו מקום הם כבר נראים אחרת. בית המקדש זה מקום גשמי. אוכלים שם. אבל האכילה שאכלו במקדש כהנים גרמה למי שהיה רואה את הכהנים אוכלים יראת שמיים. חז"ל אומרים, מה פירוש ירושלים? שאנשים היו רואים את הכהנים אוכלים, היו מתחזקים ביראת שמיים. כלומר, האווירה האלוקית שהייתה במקום גשמי, אם ייכנס בן אדם גס, נחות, לאו דווקא שהוא ירגיש את זה. אבל שהאדם שנכנס לבית המקדש, בא בהכנה הראויה, הוא רואה בעצם מה יש בבית המקדש. הוא רואה את החלק הרוחני שבגשמי. הוא חווה את העשרה ניסים. כידוע, הסיפור שפעם בא אדם לבית המקדש ואמר, להבדיל אלף אלפי הבדלות, כזה בית מטבחיים יש לי גם בעיר שלי. כלומר, האדם הזה, מכיוון שהוא היה איש מאוד מאוד נחות, והוא לא הבין ולא הכין את עצמו בכלים שלו להרגיש את ההרגשה האמיתית והפנימית שנמצאת בתוך אותו מקום גשמי, אז למרות שהמקום של המקדש הוא מקום אלוקי ורוחני שנמצא בתוך מקום גשמי, הוא ראה רק את החלק הגשמי, והוא השווה את זה למקומות אחרים לחלוטין. כדי שאדם יזכה לראות את החלק הרוחני שבגשמי, יראה בעיני השכל, יחוש וירגיש, הוא הרי צריך לבוא עם כלים מתאימים. הרי אי אפשר בלי משקפיים ובלי מעמדה לראות מה שיוצא אחר לאחר הבדיקת דם. כשאתה רואה את הטיפה דם, אתה אומר, זה נראה דומה אצל כולם, מה אפשר לראות בו בטיפה הזאת? טיפה דם ששווה אצל כולם. ושמוציאים מבחנה הכי קטנה, פתאום יש לה אחר כך נתונים, עשרות נתונים. האופן הזה, הברזל וכו' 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 וכו'. ממה שלא רואים, שיש את המשקפיים המתאימות ולומדים איך לראות, אז אפשר לראות. בנמשל, שאדם נמצא בתנועה רוחנית פנימית, הוא רואה את הדברים. אדמור הזקן מביא בתניה באיגרת הזאת בנוגע לפטירת צדיק. הצדיק היה בעולם הזה, כרגע הוא ישרה בעולם הזה אווירה של גן עדן. הקדושה שלו, המקום שהוא התפלל ולמד, וגם לאחר פטירתו, שהנפש עברה לעולם יותר גבוה, עדיין החלק הרוחני נמצא כאן בעולם הזה. הנפש הרי מורכבת מכמה דרגות, נפש, רוח, נשמה. שאדם נמצא בגוף, אז רק באמצעות הגוף האדם מרגיש, חושב ופועל. שהנפש עוזבת את העולם, אז אותו חלק תחתון של הנפש שהיה שייך לעולם הזה נשאר קשור עם הגוף בקבר. שאר חלקי הנפש נפרדים לאיפה שהם שייכים. דרגת הרוח של האדם נמצאת בדרגה של המידות שלמעלה. דרגת הנשמה נמצאת איפה שהנשמה למעלה. ומי שקרוב לצדיק מקבל מרוחו שבגן עדן, ועד הרבה, מכיוון שהרוח כרגע לא נמצאת בתוך גוף, וגן עדן זה לא מוגבל, גן עדן שנמצא בעולם העליון, הוא לא מוגבל בכלי ומקום גשמי, אז הוא יכול להתפשט ללא הגבלה. בגן עדן יש גם כלים רוחניים. מה הם הכלים הרוחניים שאפשר להתחבר לגן עדן? אמונה בהשם, אהבת השם, עירת השם, זה הכלים שאפשר להתחבר להערה. בעולם הזה אתה מתחבר לדבר שאתה רואה ושומע ונוגע. בעולם היותר רוחני וגם בעולם הרוחני של העולם הזה, באמונה ועירה ואהבה אתה מתחבר. קשר של אהבה זה לא קשר של לחיצת יד. יש קשר פנימי בלב שאני מרגיש את הקשר הפנימי. שיעקב אבינו נכנס ליצחק, נכנס איתו גן עדן. וירח את ריח בגדיו, הוא הרגיש שיצחק נמצא, יצחק הרגיש שיעקב נמצא בעולם הזה, ובעצם הוא נמצא כרגע בגן עדן. כי מה קורה בגן עדן? גן עדן זה סוף כל סוף
השתקפות של מה שאדם עשה בעולם הזה. גם גן עדן וגם להפך, ההפך מגן עדן, זה השתקפות של מה שקורה בעולם הזה. כל דבר שאדם עושה, מחשבה, דיבור, זה נמצא. מחשבות, דיבורים טובים של תורה ומצוות נרשמים באוויר של העולם. ומשאירים רושם שהנפש משתחררת מהקשר על הגוף, היא מתחילה לראות מה נשאר באוויר במציאות האמיתית מאותו מעשה שהיא עשתה. ולכן הדברים שהצדיק עשה כל ימי חייו נמצאים מסביבו כל הזמן, וזה דברים טובים. שיעקב אבינו שהיה איש תם יושב אוהלים, ויעקב אבינו כתוב עליו שהוא היה כמו אדם הראשון, ויעקב אבינו היה יעקב השלם, מיטתו שלמה, שהוא נכנס ליצחק אבינו שהיה עיוור, הוא נכנס עם כל הגן עדן בשלמות, כי כל המחשבות וכל הדיבורים וכל המעשים שנשארים חקוקים באוויר הרוחני שחקוק בתוך עולם הזה, רק אין לך כרגע לראות בעיניים את זה, כי אתה נמצא במקום אטום, שאתה לא רואה מה שמעבר למה שהעין גשמית יכולה לראות, כשם שאדם גשמי, אם הוא לא נמצא במעבדה, הוא לא רואה את אותם דברים, אז אדם רגיל רואה פה בן אדם רגיל. יצחק אבינו שצריך שיהיה כאן חיבור של שני אנשים, שהוא מסתכל בעיניים של גן עדן, וזה שנכנס נמצא בגן עדן. יצחק אבינו שהיה לגמרי יצר הרע בטל ממנו. הקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו על יצחק בחייו, כי היה עיוור וכבר שום דבר בעולם הזה הגשמי, איך שדבר גשמי תופס מקום לא תפס עליו, עולה תמימה ממש. ושיעקב אבינו נכנס אליו, עם אורות גדי העיזים, זה לא שיבש מאומה ממה שהוא נכנס באמת. הוא נכנס באמת עם האוויר גן עדן שנמצא. ראי ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. יצחק מרגיש את המהות הפנימית של מה שהוא נכנס. מסביב כל אדם יש משהו באמת, וזה ריח שמסתובב עם כל אדם. היום אומרים באנרגיה חיובית, אנרגיה שלילית, זה משתלשל מהנקודה הזו, שבעצם אדם שכל כולו נמצא באווירה של קדושה, והוא נמצא בתנועה של זיכוך המציאות שלו, אז בעצם מסביבו יש אווירה של קדושה. כמו שאדם עלה לרגל, אם הוא הכין את עצמו, הוא זכה לראות, להרגיש ולחוש, ויש דברים שגם ראו בעיניים בגן עדן, כמו שאצל צדיק אתה יכול לראות אותות ומופתים, אבל עוד לפני האותות ומופתים יש את האוויר גן עדן שמסתובב מסביב כל בן אדם. ולכן התורה מדגישה כאן גם ראי ריח בני כריח שדה. מה זה המושג של ריח? ריח זה דבר שאדם לא רואה. ראי הוא אומר לעצמו לפי פירוש אחד, או שהוא אומר את זה בכל רם שיעקב שומע. תראה ותרגיש שבעצם יש כאן ריח של קדושה. על מי אנחנו קוראים לו בשם ריח? על משיח. על משיח נאמר מורח ודאין. יריח וידון את העולם. על משיח כתוב ועריכו בעירת השם. יריחו נקראת בשם יריחו, כי העיזים ביריחו היו מתעצות מריח הקטורת של המקדש. על המקדש אנחנו אומרים ריח ניחוח להשם. בית המקדש זה מקום של ריח, הקורבנות מביאים ריח, ועל אחת כמה וכמה הקטורת מביאה ריח. מה זה עניין של הריח? הגמרא מספרת במסכת סוטה, שבסיום המסכת מדובר בנוגע לגאולה, והסימנים שיהיו לפני הגאולה. אז הגמרא אומרת שאחד הדברים שקרו בגלות, שהטהרה נטלה את הריח. הגמרא מספרת סיפור שרבונה מצא איזה תמרה, תמר שמן, שהיה לה ריח טוב. והוא נטל את זה, שם את זה אצלו בסודר, אמר לו, רבא בנו, אני מריח כאן ריח טוב בתמר. אמר לו, אבא, בני, יש לך טהרה. אם אתה מריח את הריח הזה, סימן שאתה נמצא במצב של רוח טהרה. אם אתה מריח את הריח המיוחד, על איזה ריח מדובר? ריח שדי תפוחים? הכוונה לומר תפוחים כפשוטם?
תפוח הרי, כמו שאנחנו אומרים לפני הקידוש בשבת, חקל תפוחין קדישין. זה מרמז לספירת המלכות. כל המושג של תפוח זה מרמז לדברים רוחניים שיש בתוך התפוח, שהוא גם תפוח גשמי, אבל המושג של תפוח מרמז לעניין רוחני. שהוא הביא לו את התמר, הוא הרגיש ריח גשמי, זה גם משתלשל בריח גשמי. תומה וטהרה זה משהו של מקיף. אכילה ושתייה זה משהו פנימי. תומה וטהרה זה השראה רוחנית. טהרה קשורה עם עניין של ריח. טעם ומאכל נכנס לגוף האדם ונהפך להיות דם ובשר כבשרו. אדם לועס דבר, אוכל דבר, זה נהפך להיות משהו. כשאדם מריח דבר, זה לא נעשה דם ובשר כבשרו. כל המושג של תומה וטהרה זה כוח מקיף. מה ההבדל בין איסור לתומה? איסור, שאומרים שהדבר הזה אסור, הכוונה לומר שהקליפה נכנסה בתוכו, בפנימיות, ולכן זה אסור. מאכל אסור. מה הכוונה תומה? שהקליפה לא נמצאת בתוכו, היא רק מקיפה עליו. אז לכן, דבר של תומה אסור גם לגוע. אני לא אוכל אותו, אבל מכיוון שכל המושג תומה וטהרה זה כוח מקיף ששורה על הדבר, בניגוד למאכלות כשרים ומאכלות אסורות שהחלק של הקדושה נמצא בתוכם, לכן זה אסור אפילו בנגיעה ולא רק באכילה. קורבנות נאמר עליהם ריח ניחוח. למדנו על הקורבנות הראשונות של נוח. וירך השם את ריח הניחוח. כלומר, הריח מרמז לעניין רוחני שיש כאן השראה של אור מקיף שהוא יותר גבוה מהאור הפנימי. טיטוס שהחריב את בית המקדש, מידה כנגד מידה, הגמרא מספרת, נכנס לו יתוש לחותם, לריח, וזה נכנס והרס לו את המוח וככה הוא הלך. היות והוא החריב את בית המקדש, שבית המקדש זה מקום של ריח להשם, מביא ריח של קדושה, אז מידה כנגד מידה הענישו אותו בעניין של הריח של החותם. יש ריח של קדושה, חותם של קדושה, כתוב בנביא, ותהילתי אחתם לך. הקדוש ברוך הוא נקרא לפעמים בשם בעל החותם, בזוהר הקדוש כתוב, לבעל החותם אני מתפלל, למי שנותן את הריח האמיתי בעולם. משיח יתקן את העולם, דבר ראשון מהמקום המקיף של העולם, כלומר, הוא ישרה על העולם ריח של טהרה, ריח של קדושה, שלא רק העניינים הפנימיים שבעולם, גם האוויר יהיה אוויר של קדושה. ההנהגה הזאת שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא ערך אפיים, הוא מעריך אף, זה קשור עם עניין הריח. כלומר, ריח קשור עם האור המקיף, עם האור הנעלה יותר, שנותן את האווירה מסביבו. בית המקדש אמרנו ריח, כתורת ריח, יריחו ריח, משיח נקרא בשם ריח, ריח וטהרה הולכים ביחד. ראי ריח בני כריח שדה, אחרי שבת מריחים פסמים, כי שבת זה ריח אחר, זה אווירה של קדושה, ולהשיב את הנפש לוקחים עניין של פסמים אחרי הריח של השבת, ריח של קדושה. הנקודה הזאת היא שיצחק הגיע ליעקב, הוא הרגיש אצלו את הריח של גן עדן. זה מה שאמר האבא לבן, אם יש בך ריח של קדושה, זאת אומרת יש לך חן מיוחד, יש בך ריח של טהרה. כל המושג של טהרה זה לא מושג שאפשר להצביע, הנה הטהרה, הנה תומה. דבר כשר לאכילה ואסור לאכילה, אתה יכול להצביע. אבל על תומה וטהרה אי אפשר להצביע, כי זה מושג רוחני נעלה. גן עדן זה מקום רוחני שבגשמי. ראי ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם. אם נסכם את הדברים בנוגע לעבודת השם, האדם צריך שמסביבו יהיה אוויר של גן עדן. הערה מגן עדן, משהו מגן עדן. גן עדן זה בעצם מציאות שנוצרת לא רק בעקבות מה שהאדם אוכל ושותה, אלא אפילו בעקבות הדיבורים ואפילו המחשבות של האדם, ואולי במיוחד באמצעות המחשבות. כי הגן עדן זה הריח האלוקי שנמצא במקום מסוים ומשאיר רושם במקום גשמי. כל מקום שיהודי עשה דבר טוב נשאר ריח של קדושה. אצל יעקב ויצחק זה היה בשלמות.
לאיפה שהם הלכו, הם הלכו עם הגן עדן. הגן עדן הרוחני הזה, האווירה הזאת הייתה מסביבם. וכל אחד מאיתנו יש בכוחו, בוודאי שעל ידי המעשים, ואפילו על ידי הדיבורים והמחשבות, להשרות מסביבו איזו אווירה של גן עדן. אווירה שלא סובלת דבר בלתי רצוי, ועד הרבה, כאן מרגישים את ההרגשה הקדושה. אמרו בעלי הרמז, השדה, ראי ריח בני כריח שדה אשר ברכו השם, שדה תפוחים, תפוח זה ראשי תיבות, תגלון פתגמין ותאמרון חידושה. כאן יש סודות שאנחנו אומרים כל יום בסידור לפני הקידוש, בחקל תפוחים קדישין. זה המסר מפרשת השבוע, שאדם צריך להשרות מסביבו ריח של קדושה, שיהיה ריח שדה כריח אשר ברכו השם, לייצר בעולם מקומות של גן עדן, רוחני, שזה גם גן עדן גשמי. ואין עניין יוצא מדי פשוטו שהנשמה עוזבת את העולם, פתאום יש לה כלים לראות את הגן עדן שהיא הייתה, או חס ושלום באופן אחר. ושיהודי שורה כל כולו באווירה של קדושה, הוא מביא לעולם כרגע ועכשיו גן עדן. בזמן של ביאת המשיח, משיח שנקרא ריח, הוא יביא את כל העולם הגשמי, שיהיה בעולם הגשמי אותו מצב רוחני שהיה אצל אדם הראשון בגן עדן לפני החטא, ועוד יותר מזה, ואת אותו פגישה שהייתה בין יצחק ליעקב, ששניהם הרגישו וראו וחשו, חשו ממש את ריח הגן עדן, זה העולם המתוקן של משיח, מורח ודעין, והריחו ביראת השם, ריח של גן עדן שישרה בכל העולם בקרוב ממש.